שוורץ, מה העניינים? מה קורה? מוכן למילקי פארטי? בדיוק בדרך לסופר לקנות מילקי. אז מי מגיע בסוף? היי, מה קורה? מה מדברים? על כמה אנשים מגיעים היום בערב? אני בא עם חבר. למה אתם מדברים בלעדיי? הייתי פה. אני מגיעה עם בדודה שלי מסינגפור. הנג'ל, מה קורה? איך את באה עם המסיבה? יש מצב אני אבוא אליך לפני, אני אלך ביחד. טוב, בואי, עזבו עכשיו דיבורים, אני צריך לדעת מי מגיע בסוף. אני מגיעה עם עוד 3 חברות שלי שאתם לא מכירים. בעצם גם בן דוד שלי מגיע. אתם מדברים על היום בערב? וואי, שכחתי שאני צריכה לשמור על אח שלי, נראה לי אני אביא אותו גם. בעצם נראה לי שאני מגיעה עם 2 חברות. בעצם אני מגיעה עם עוד חבר. שקד, מה קשור אחיך הקטן? אני מביאה אותו כדי שיהיה לכם לשחק. מצחיק מאוד, אני מגיעה עם חברה שלי. טוב, בואו נעשה רגע סדר. סורי, התנתק לי. בדודה שלי מגיעה בסוף עם 2 חברות, ובן דוד שלי לא מגיע. גם אחותי הקטנה מגיעה. אז מה אמרנו שקד, באה אליי לפני? וחברה שלי באה עם עוד 3 חברות. שקד. כן, כן, אני באה. אוי, יופי, כולכם פה. אני צריך שכל אחד יגיד לי עם מי הוא בא. בן דוד שלי מגיע עם חברות. אני מגיע עם חברות, חברה שלי באה עם 3 חברות. סלמאט. ביי. ביי, יוש. רגע, לאן כולכם הלכתם? כמה מילקי לקנות? מי מגיע?